היה לנו ברור שאנחנו חייבים לחזק את בנייני עמידר בפריפריה מפני רעידות אדמה. איזה מזל שעמידר באמת חישקה את הבניינים, אחרת היה מתמוטט. האמנו ועשינו. אנו מחזקים עשרות בניינים בטבריה, בית שאן וקריית שמונה. זה היה יסודי, טוב, כיף, אני מאוד מרוצה. חשוב לומר שפרויקט חיזוק בנייני המגורים של עמידר בצפון נעשה מתוך ראייה חברתית לאומית. באזורים אלה קיימים מבנים רבים הנמצאים בסכנה ממשית במקרה של רעידות אדמה, ולכן מימוש הפרויקט הוא לא פחות משליחות לאומית. תודה לאל, סידרו לנו את הבניין מרעידת אדמה, אין לנו מה לפחד. כמה שבועות מקבלת ההחלטה יצאנו לדרך. לא היה לנו ספק שעמידר מסוגלת להתמודד עם פרויקט בסדר גודל כזה.